שלום, כאן פיוריוס מפורום אולטימייט אמיו. כאן אני אלמד אתכם מדריך להכין לוגו, תלת מימד או משהו. כן, קודם כל בוחרים צבע. לא, קודם כל פונט אני בחרתי אריאל, רגיולר 35 סטרונג. ומרכז, לא ימינה, לא שמאלה, מרכז. איך שאתם רוצים תעשו. אני מעדיף את האפשרות האלה. אוקיי, בהתחלה עושים convert to shape, לוחצים על זה. אחר כך לוחצים Ctrl T בשביל לעשות את הריבוע. פרספקטיב, מעלים את הריבוע השמאלי על זה שלמעלה, למעלה, כדי שייצור זווית כזאת. אחרי זה Ctrl Alt למטה ימינה, למטה ימינה, עד שזה ייצור 20 ליירים קופי. ועכשיו משלבים מלייר, כל 5 ליירים. על הראשון, לוחצים לייר ראשון, ואז Shift על הלייר האחרון, Ctrl E. Ctrl E, Ctrl E, Ctrl E. משאירים את הלייר האחרון. לוקחים את הליירים האלה, משלבים אותם ביחד. את ליירים 9, 14 ו-19. ובהם עושים את ההצללות. הצללות יותר מדי גדולות. עושים את ההצללות, כן. עכשיו מה שנעשה, נעשה גם פה. תעשו כמוני הצללות, זה לא כזה קריטי. לוחצים את הלייר הכי למעלה, לוחצים על ה-FX הזה פה, שזה Blending Options, לוחצים על Gradient Overlay, Blend Mode, Soft Light, אוקיי. ועכשיו יש לנו בינתיים לוגו כזה, לוגו חמוד כזה. אוקיי, משלבים את הלייר הזה, את כל הליירים של זה, שיהיה קופי לייר 20 חובה. ואז לוחצים על פילטר, בלור, גאסיאן בלור, שיהיה בערך על 10. לוחצים על edit, fade גאסיאן בלור, soft light, מורידים את זה לבערך 79. ואז עושים עוד פעם בלור, עכשיו motion בלור, כדי שיהיה תנועה. נעשה את זה בערך 60. אוקיי. fade motion blur, גם soft light וגם מורידים opacity, כי זה רק כזה מטושטש ומכוער. ועכשיו מה שעושים, עושים הברקות כאלה, שיהיה מבריק כזה. ככה. תעשו כמוני. עכשיו מה שנעשה זה יהיה פוטו-פילטר. כדי לעשות את הצבע יותר בהיר, נעשה קולינג פילטר 80. ואז לוחצים פשוט על הלחצן של השתי קווים האלה. ויש לנו את זה. עכשיו נעשה קורבז. ועכשיו תעשו כמוני. זה גם עושה את זה יותר בהיר. וזהו. הנה יש לנו לוגו. עכשיו מה שנעשה זה יהיה תתניק. תתניק נעשה זה מנהל פורום. מה שבראש. אוקיי, אחלה צבע. הצבע חייב להיות באותו צבע של זה, ועכשיו נעשה Ctrl T, נעשה לזה קצת זווית. נעשה FX סטרוק 1 לבן, גם גאסיאן אוברלי, בלנד מוד סופט לייט, וזה יהיה ממש יפה התתניק. אני מזכיר, המדריך הזה הוא למתחילים בינוניים, משהו ברמה באמצע של ניסיון לפחות, רק לדעת את הכלים, קצת כזה. עכשיו נעשה זה. עכשיו רק נעשה קרדיט. זה קרדיט של בן דוד שלי. נעשה כאילו... טוב, נעשה את הקרדיט שלי. לא צריך קרדיט. אם אתם רוצים לעשות קרדיט, אז זה יהיה ככה בערך. אתם עושים ככה, בערך... אתם עושים פשוט את השם שלכם של הקרדיט, למשל
ומפייר. ועושים את זה בערך גודל 3 או 4, לא 3, שיהיה כזה קטן, עוד יותר קטן אפילו, כי זה בולט ממש. נעשה בערך, לא, 2.5. צבע שחור הכל, אריאל רגולר 2.5 סטרונג צבע שחור. זה יהיה ככה. אל תחשבו שזה הסוף, כי עכשיו עושים soft light. ומורידים את האופסיטי. ותראו, בקושי רואים את זה, אבל עדיין רואים את זה. כאילו לדעת שאתה הכנת את הלוגו הזה ולא מישהו אחר. עכשיו, שכחתי להסביר לכם. למשל, עשינו פס כזה. רגע. עשינו פס כזה ואנחנו לא רוצים את זה בלוגו. איך מחזירים? לוחצים Ctrl Z וזה מחזיר. אם למשל עשינו פס ועוד פס, אתה לוחץ Ctrl Z, זה מחזיר רק את הפס הזה, האחרון שעשית. איך מחזירים גם את זה? לוחצים Ctrl Alt Z, זה מחזיר את זה, ואז גם את זה. פעמיים. טוב, מקווה שעזרתי לכם. לא, עוד לא סיימתי. טרים, אוקיי. עכשיו שומרים Save As, File Save As. עכשיו GPG. זה מה שאני הכי מעדיף. אתה סתם חרטט איזה, אתה שם את זה ככה. שם את זה איפה שאתה שם את החתימות שלך. אני למשל שם את זה פה בחתימות, יש לי פה מלא חתימות. לוחצים אוקיי אם יש כבר כזה. אם אתה לא רוצה אתה משנה לזה את השם. אתה לוחץ X. בשביל לשמור את ה-PSD, אני ממליץ לשמור את ה-PSD בגלל שאם ילדים אחרים אומרים לך לשנות משהו אז אתה משנה. אז אתה עושה את זה ככה, פוטושופ PSD באותו שם, שתזכור שזה זה, ואתה שומר את זה. ואם אתה שומר את זה כתמונה GPG, אז זה. אז זה פשוט שומר את זה בתור GPG, וכשאתה נכנס לזה ככה, למשל ככה, לאדוב פוטושופ CS5, אתה נכנס, וזה עושה את זה כבקגראונד, זה לא עושה את זה, את כל הליירים שהיה לך. אבל אם אתה רוצה לשמור את הליירים, אז אתה פשוט לוחץ על אותו אחד שהכנת, אני לא מחפש את זה עכשיו כי אין לי זמן, אותו אחד שהכנת, ופשוט זה שומר לך את כל הליירים. זה מה שטוב בלשמור. טוב, כאן הייתי אוקיי, איתן פיוריוס אולטימט אמיו. מקווה שעזרתי. ביי.